¿En cuándo se le vio estar para allá? ¿Del gesto de Juna? ‫אם קאנדרס הלוי יכתר את הרעשה, ‫יא דוד יכפל פרדי יכתר את הרעשה. ‫בילתן הום תראי יכו ביכון דמה זיגרו, ‫מה חמי יכתר את הרעשה. ‫חלק שתכו פי אבד יכפל קורונה. ‫חלק שתכו פי אבד יכפל קורונה, ‫חואר וזר דסתה בצי יכתר את הרעשה, ‫או זמה תפקרי, זה פה דוניה צקו. ‫זמה תפקרי, זה פה דוניה... Să compinzeu răzi de zoanie, ahtar tărașa, avea almasa, nu o răinășa mă zhămăle. Dar au gândă musafării, ahtar tărașa.